הנה חננאל. וואי, איזה שמש. אי אפשר, זה שמש. עכשיו. זוז, אל תפריע לי. זאת הכוכב. את יכולה, חכי. 3 שעות ניסי. את יכולה אבל להרגיע ולהרחיק. כן, אני... שנייה, על כל הזה, זוז. יש שם ארטיק, היא רוצה אותו. לא, נו באמת. לינוי. שלום, מדוקה. הנה תהילה. יש לי משפחה אחת. תראו את רוחי. כל היום אוכלת. רוחי. סתם, אני מסריטה. תראו את הבשלנית שלנו. מה את עושה? תשימי קצת פפריקה ל... הנה, שמתי. הנה, היא לא עושה באמת, זה אדום.